מתחילים בסייעתא דשמיא את החומש הרביעי הנקרא בלשון חז"ל חומש הפקודים. ידוע לכולם מה שכותב הטור, שפרשת במדבר תמיד חלה לפני חג השבועות, והטור שמביא סימנים לגבי קביעת המועדים, כותב הטור פקדו ופסחו. פירוש הדבר, קודם כל קוראים פרשת צו, ואחרי פרשת צו מגיע חג הפסח. מנו ויצרו, קודם כל מונים את בני ישראל, ואחרי זה מגיע חג העצרת. פירוש הדבר, שתמיד המניין של בני ישראל שמופיע לראשונה בפרשת במדבר, זה ההכנה לקראת מעמד הר סיני. ולכן נאמר, פקדו ופסחו, מנו ויצרו. ההקדמה למעמד הר סיני זה המספר של בני ישראל. כמובן שיש לזה הרבה ביאורים, מה הקשר בין המניין של בני ישראל לבין מעמד הר סיני, וכבר דיברנו על זה בעבר, בשנים עברו, בהרחבה גדולה. אנחנו רק רוצים לפתוח בנושא הזה כדי להיכנס לשיחה שתעסוק היום בעיקר במעמד הר סיני. אומרים רבותינו במדרש רבה בפרשת וייצא, וירא והנה באר בשדה, והנה שם שלושה עדרי צאן רופצים עליה, כי מן הבאר ההיא ישקו העדרים, והאבן גדולה על פי הבאר. ונאספו שם כל העדרים, וגללו את האבן מעל פי הבאר. הפסוק עוסק בבואו של יעקב אבינו לחרן, היציאה של האבא השלישי שלנו לגלות. באים חז"ל, וחז"ל דורשים את הפסוק הזה. רבי יוחנן פתח לה בסיני. רבי יוחנן פתח את הנושא הזה של הפסוק הזה, שהפסוק הזה רומז למעמד הר סיני. וירא והנה באר, זה סיני, והנה שם שלושה עדרי צאן, כהנים, לוויים וישראלים. זה שלושה עדרי צאן. כי מן הבאר ההיא שמשעם שמעו עשרת הדיברות, והאבן גדולה זו שכינה, ונאספו שמה כל העדרים. רבי שמעון בן יהודה איש כפר עכו אומר, משום רב שמואל, אילו היו ישראל חסרים אחד, לא היו מקבלים את התורה. אומר המדרש, אם עם ישראל היה 599,999, לא היה מתקיים מעמד הר סיני. מעמד הר סיני חייב להתקיים במספר של 60 ריבו. בלי המספר הזה, עם ישראל לא היה מקבל את התורה. לכן כשאתה מדבר על מניין של בני ישראל, ואתה אומר מנו ויצרו, משמע שהמניין היה מעכב בקבלת התורה. מה? יותר כן. פחות מ-60 ריבו לא היה. ולכן המספר 60 ריבו הוא המספר שכולל את כל שורשי הנשמות של עם ישראל. גם אם עם ישראל בעזרת השם ימנה ככל אשר על שפת הים ויהיו מיליארדים רבים, השורשים של עם ישראל הם תמיד 60 ריבו. זה המספר שלהם. ולכן אומרת הגמרא במסכת ברכות, הרואה אוכלוסי ישראל אומר ברוך חכם הרזים. מה זה הרואה אוכלוסי ישראל? אומר רש"י, אוכלוסי חיל גדול של 60 ריבו. המינימום לברכה הזו של ברוך חכם הרזים, המינימום לברכה הזו זה 60 ריבו. זה המינימום. ולכן, גם אם עם ישראל בעזרת השם ימנה ככל אשר על שפת הים, העצים הם 60 ריבו, ומן העצים יכולים להסתרג ענפים רבים של מאות ואלפים נשמות נוספות שבעזרת השם יהיו בעם ישראל. שואל הספר ידי משה, למה דווקא 60 ריבו? מה חיכו שיהיה בדיוק 60 ריבו? מה המספר הזה? אומר הידי משה, כי זה קבלת התורה. קבלת התורה צריכה להיות מכוונת כנגד 60 ריבו. למה? לפי שיש בתורה 60 ריבו אותיות.
התורה כוללת 60 ריבו אותיות, כך הוא כותב, וזה כנגד 60 ריבו נשמות ישראל. בידוע לכולם, הראשי תיבות של המילה ישראל, זה יש 60 ריבו אותיות לתורה. אז כמובן שהיו כבר כאלה שמנעו אותם, ומסו שיש מחצית מהכמות הזאת, ויש הרבה הסברים מה מונח בזה. אחד ההסברים של 60 ריבו אותיות לתורה, זה כולל גם את צירופי האותיות. פירוש הדבר, כשכותבים את האות נון בתורה, זה אות אחת, נון. כשכותבים את האות יוד, זה אות אחת. אבל למשל, כשכותבים את האות א', היא כלולה משלוש אותיות. היא כלולה משני יודים וו'. לכן א' בגימטריה 26, ידוע לכולם, כנגד אלופו של עולם. א' מכוון כנגד אלופו של עולם, כי האות א' כותבים אותה משני יודים וו' באמצע. האות שין מורכבת משלושה ו'ים. שלושה ו'ים שהולכים באלכסון, ומזה נהיה האות שין. אותו דבר, האות צדיק מורכבת מנון ויוד. וישנם הרבה כאלה אותיות. אם תצרף את כל הצירופי אותיות שבתורה, תגיע ל-60 ריבו. והיות, וכל יהודי, אומר לנו הספר ידי משה, אם יש 60 ריבו אותיות, ויש 60 ריבו שורשי נשמות, לכן, ברגע שאדם נמצא בשעת יציאת נשמה של יהודי, אומרת הגמרא במסכת שבת דף קופי, חייב לקרוע. למה חייב לקרוע? אומרת הגמרא, כדין ספר תורה שנשרף. פירוש הדבר שבאותו רגע שנשמה של יהודי הסתלקה מן העולם, אז חסר עוד בספר התורה. יוצא שמעמד הר סיני 60 ריבו היה חייב להיות במספר הזה. המספר הזה מכוון כנגד 60 ריבו שורשי הנשמות, ושורשי הנשמות הם כנגד האותיות שבתורה שבמספר 60 ריבו. אם אלה הדברים, נוכל להבין מה אומר הטור, מנו וייצרו. המניין של עם ישראל היה חייב להיות 60 ריבו כדי שנוכל לחגוג את חג העצרת. כי חג העצרת מכוון כנגד 60 ריבו נשמות ישראל, כנגד 60 ריבו אותיות לתורה. אלה הדברים שאומרים רבותינו במדרש, עם תוספת הדברים שכתובים שם בידי משה. לאחר הדברים האלה, היינו רוצים לעמוד על קטע אחד במדרש בסייעת הדשמיה. מדרש רבה בפרשת השבוע, אומר המדרש, בשלושה דברים ניתנה תורה, בשלושה דברים ניתנה תורה, באש, במים ובמדבר. המדרש מופיע כאן על הפסוק, וידבר השם אל משה במדבר סיני. ותורה. אש, מים ומדבר. אומר המדרש, אש שנאמר והר סיני אשן כולו, אש. מים מופיע בשירת דבורה, גם שמיים נטפו. עד יש לך גם עניין של הגשם, מים, ממדבר, שנאמר וידבר השם אל משה במדבר סיני. שואל המדרש, ולמה בג' דברים הללו? למה דווקא בשלושה דברים האלו אש, מים ומדבר? אומר המדרש, מה אלו חינם לכל באי עולם? אף התורה חינם לכל באי עולם, שנאמר, הוי כל צמא לכו למים. המדרש מצא לנו דמיון לשלושה דברים. אדם רוצה להציץ סיגריה, רוצה סיגריה, רואה מי שאומר, יש לך אולי אש, הוא לא אומר לו, תביא שקל. נותן לו גפרור, בלי שום מה, לא עולה כסף גפרורי. נותן לו מחינה. אדם דופק על דלת, אומר, סליחה, אני יכול לקבל כוס שתייה? אנחנו אומר, תן שקל. נותן לו בשמחה כוס. עד גם מים בחינם. אדם הולך במדבר, אין במדבר, אין כביש 6, אין אגרה. אתה יכול ללכת בחינם בכביש, במדבר אתה יכול ללכת בחינם, אף אחד לא גובה שם הכספים. אומרים חז"ל, אש בחינם, מים בחינם, ומדבר בחינם. ככה התורה בחינם. רבותינו, מבארי המדרשים לא מבינים מה המדרש רוצה. לכאורה, כולנו מכירים את דברי הגמרא במסכת בבא קמא. אומרת הגמרא, אסיה במגן, מגן שוויה. מה שאיך אומרים בשפה שלנו, מה שנותנים בחינם, שווה חינם. כשאתה רוצה לייקר דבר, אתה לא אומר עליו שהוא בחינם. זאת אומרת, זה עולה כסף.
שאומר זה עולה כסף וזה עולה הרבה כסף, אתה מבין שהדבר הזה יקר. מה בא כאן חזר ותשמע? אש בחינם, מים בחינם, גם התורה בחינם. כשאתה אומר על דבר שהוא בחינם, אתה מוריד מהערך והיקר של הדבר. מה עשו כאן חזל באמירה הזאת שהתורה היא בחינם? טוב, ידועה הבדיחה שהרבה אומרים, שעם ישראל שאלו, רוצים לקבל את הלוחות, שאלו כמה זה עולה. אמרו, לא עולה, אומר, אז תביא שתיים. זה שתי לוחות הברית. בדיחה ידועה שאמרנו אותה בתור ילדים. אבל חזל אומרים שהתורה בחינם, צריך לדעת מה העומק שבדברים, שהתורה היא בחינם. אנחנו רוצים ללכת קצת לעומקם של דברים בסייעתא דשמיא. נתחיל עם ביאורו של הספר סוכת דוד של רבי דוד קוויט. בספר שלו סוכת דוד הוא אומר דבר נפלא ביותר. הוא אומר שהאש באה לבטא את העניין שאדם שמוסר תורה לאחרים לא מפסיד מזה שום דבר. כמו שאם יש לך נר וכל אחד בא ומדליק מהנר הזה, הנר שדולק לא מפסיד שום דבר, שבאים אנשים ומושכים עוד אש ועוד אש מהמקום הזה, אין לו שום פסיידה לנר הזה, ככה אדם שלומד תורה ומעביר את התורה לאחרים, אין לו שום הפסד בזה. אדרבה, הוא אומר, הוא ככל שהוא נותן יותר שיעורים, אז הוא עצמו מתרומם, כמו שכתוב בחז"ל, הוא מתלמידה יותר מכולם. מים, ידוע לכולם שהגמרא עצמה לומדת במסכת תענית, מים הולכים ממקום גבוה למקום נמוך, אף התורה איננה נמצאת אלא במי שמנמיך את עצמו. אומר הספר סוכת דוד, לאש ולמים ישנם עוד שני משמעויות. אש, כידוע לכולם, כשרוצים לנקות כסף או לנקות זהב מהסיגים והפסולת שנמצאים בו, איך עושים את זה? באמצעות אש. אתה שם את זה באש, והאש מנקה את הסיגים, את הפסולת שנמצאים בתוכו. כך התורה הקדושה שנמשלה לאש, ברגע שבן אדם לומד את התורה הקדושה, התורה מנקה את הפסולת ממנו. אם יש לו מידות מושחתות, אז התורה מנקה את המידות האלה ממנו. כך כותב הסוכת דוד. אבל יש לו גם מים. המים, אומרים חז"ל, זה מבטא טהרה. אומרים חז"ל בגמרא מסכת ברכות, בדף ט' ז', למה נסמכו אוהלים לנחלים? כתוב בפסוק, כנחלים ניטיו, כאוהלים נטע. אומרים חז"ל, כמו שהנחלים מטהרים את האדם, ככה אוהלים מטהרים את האדם. אז יוצא שגם המים זה בחינה של טהרה. מה זה המדבר? אומר הספר סוכת דוד, המדבר בא לבטא את חוסר הרדיפה אחרי חומריות. ההסתפקות במועט. אדם הולך במדבר, אין לו שום דרישות, הוא לא צריך מיטה עם מזרון קפיצים. איפה שיתנו לו לישון, טוב לו. תשים לו, רק תיתן לו איפה לישון, תגיד לו פה, בבקשה, יושן על הדיונות, על הדיונות. תפרוש לו שם איזשהו בד, והוא יושן שם, זה נוח, לא נוח, הוא יושן. אדם במדבר אין לו דרישות לקבל אוכל מיוחד, פרגיות עם צ'יפס, אין לו שום שאיפות. רק תביא לו משהו לאכול, מה שיש לו, תביא לו פיטה עם חומוס, ברוך השם, הכל בסדר גמור, אין לו דרישות. הייתי פעם לבקר איזה יהודי שחזר בתשובה, הכרתי אותו באיזשהו מקום, עובד ברשות שמורות הטבע, מהבכירים של רשות שמורות הטבע. אני מתפלא, כל אלה שעובדים שם לא חוזרים בתשובה, אבל בכל אופן, היה שם בחור, בחור מאוד בכיר ברשות שמורות הטבע, חזר בתשובה, גר באיזה מושב בדרום, הייתי אצלו בשבת, יש לו ג'יפ גדול עם סמל כזה של איילים כאלה בקיצור. אז שאלתי אותו מה הוא עושה שם, שהוא עושה לטבע, כל מיני עבודות. בין היתר הוא אומר, לפעמים הוא עושה תצפיות, לדעת כמה איילים עברו במהלך הלילה מצפון לדרום, מדרום לצפון. יושב כל הלילה ומסתכל, בוא השם, מה זה נפקמינה? קידוש איש, מה אני יודע למה נפקמינה? בקיצור, שאלתי אותו, ומה, אתה חוזר הביתה כל יום, לא חוזר? אז הוא אומר, לא, לפעמים אני נשאר שם, צריך להיות יומיים שלושה, אז אני נשאר שם בטוב. שואל אותו, מה אתה אוכל? שלושה ימים, מה אתה אוכל? הוא אומר, תשמע, במדבר, הדבר הכי קל זה אוכל. אתה הכי קל זה אוכל, מה? הוא אומר, פשוט מאוד. לחם אני לא לוקח, כי אני עושה את זה טרי. לוקח איתי קילו קמח, ובקבוקי מים, לוקח את הקילו קמח, לש אותם דקה, שם את זה על המכסה מנוע, אחרי דקה יש לי לפה.
דקה, טריה לפה, לא מהטבון, מהמכסה מנוע. אני שם ספירט על המכסה מנוע, נקי, שם את הלפה, שתי דקות, יש לי לפה. מצות, אומר, כשרות למהדרין, פשוט. נו, ומה אתה אוכל עם הלפה? פותח שתי ביצים, ישר על המכסה מנוע. תור דקה, יש לי שתי עיניים, דוחף אותם בלפה, והכל בסדר גמור. לא מחבד ולא סירים ולא שום דבר. הכי טבעי שבעולם, הכל טבעי. נו, במדבר אין מותרות, אומר הסוכת דוד. אתה לא מחפש מיטה ולא מחפש אוכל, מה שיש לך זה טוב. אם ככה אומר הספר סוכת דוד, ניתנה תורה באש, אש מזככת את האדם, במים מטהרת את האדם, והדבר הנוסף, זה הדבר שנקרא מדבר, לומר לאדם שלא ירדוף אחרי מותרות. זה בעצם המשנה באבות. בפרק ו' אומרת המשנה, כך היא דרכה של תורה, אומר חז"ל, פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן, זה בעצם מדבור, כך אומר הספר סוכת דוד. נו, אז יש לו כבר ביור למים, אש ומדבור. מה פירוש הדבר שזה ניתן בחינם? מה פירוש הדבר בחינם? הוא לא מבין מה זה בחינם. כותב הספר סוכת דוד, נראה לי שחינם פירוש הדבר, אתה לא צריך זכויות כדי ללמוד תורה. בשונה מלהיות כהן, אתה לא יכול להיות כהן אם אבא שלך לא כהן. אתה רוצה להיות מלך, אתה צריך שיהיה שייך לשבט יהודה. בתורה אתה לא צריך זכויות, זה בחינם. זה פירוש הדבר, התורה בחינם. כל אדם, יהיה מי שיהיה, ירצה ללמוד תורה, יכול להיות גדול הדור. הראיה, רבי עקיבא. רבי עקיבא בן גרים, עד גיל 40 שנה היה עם הארץ, ותראה, נהיה אבי התורה שבעל פה. אז שלא תגיד, אני, מאיפה אני יודע תורה, אבא שלי היה לא היה רב. אבא שלך לא צריך להיות רב כדי שאתה תהיה גדול הדור, ואתה לא צריך להיות משבט יהודה כדי שיהיה לך מלכות. כל אדם באשר הוא יכול להיות גדול הדור, ולזה אמרו חז"ל שהתורה בחינם, לזה הכוונה. כך הוא אומר, וניתן לצרף לדברים שלו, גמרא במסכת יומא. אומרת הגמרא במסכת יומא, שלושה כתרים הם אומרת הגמרא, של מזבח, של ארון ושל שולחן. אומרים חז"ל, של מזבח לקח אהרון, זה כתר כהונה. של שולחן זה מלכות, לקח דוד המלך. כתר תורה אומרת הגמרא, של ארון עדיין הוא מונח, וכל הרוצה ליטול יבוא ויטול. את כתר תורה כל אחד יכול לקחת לעצמו וליטול ולגדול בתורה. אם ככה אומר הספר סוכת דוד, יש לך כאן ביאור על הכל. אומר הספר סוכת דוד, חז"ל אבל אומרים דבר אחד. חז"ל שהם אומרים שהתורה ניתנה במים, הם אמרו שנאמר הוי כל צמא לכו למים. אומר הספר סוכת דוד, תנאי אחד כן יש בתורה. כל אחד יכול ללמוד תורה, אבל צריך דבר אחד, שיהיה צמא. שנאמר הוי כל צמא לכו למים. כדי ללמוד תורה צריך צמאון. אם אדם לא לומד את זה בצמאון, אז לימוד לא לימוד. אם אדם משתוקק לדעת עוד ולדעת עוד וללמוד עוד וללמוד עוד, הוא מצליח לקנות קניין תורה. אבל אם אין לו את הצמאון ללמוד תורה, אז העיקר חסר מן הספר. עד כאן דבריו של הספר סוכת דוד. אבל לא כולם מקבלים את הדברים הללו. ורבים מהמפרשים שואלים מה רוצים חז"ל באמירה הזאת שהתורה היא בחינם. והשאלה היא הרבה יותר קשה, לאור מה שדוד המלך כותב בתהילים. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. דוד המלך שם על המשקל אלפי זהב וכסף מול תורה. אז איך אתה אומר שזה בחינם? מצד אחד אומר המדרש שהתורה היא בחינם, ומצד שני כתוב שהתורה שווה יותר מאלפי זהב וכסף. שלמה המלך אומר, יקריי מפנינים וכל חפציך לא ישבו בה. אין ערך לתורה. כל מה שתיתן בעד התורה, אין לו מגיע אל התורה הקדושה. איך אומרים חז"ל? אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה שאהב רבי יוחנן את התורה, בוז יבוזו לו, קח את כל הנכסים, בוז יבוזו לך. מה אתה שם תורה אומר בחינם? תראה, יקריי מפנינים, כל חפציך לא ישבו בה. אומר דוד המלך, הנחמדים מזהב ומפז רב, ומתוקים מדבש ונופת צופים. אתה רואה שדוד המלך משבח כל כך את התורה, ששווה יותר מאלפי זהב וכסף, ובאים חז"ל אומרים תורה בחינם. לכאורה יש כאן איזשהו מימד
שהם נותנים, כמו שאמרנו, אסיה במגן שוויה, למה חזל רצו לומר לנו שהתורה היא בחינם? חזל לא חס וחלילה באים להמעיט בכבודה של תורה, אלא באים לרומם את כבודה של תורה. איזה רוממות יש בכבודה של תורה בזה שאתה כותב שהתורה היא בחינם? אז תכף נראה פשט נפלא מה זה העניין של התורה בחינם ומה השבח הגדול של התורה שהיא בחינם. בואו נתחיל בעזרת השם בסייעתא דשמיא לבאר את הדברים. ניכנס קודם כל לדברי הרמב"ן בפרשת ואתחנן. הרמב"ן בפרשת ואתחנן כותב, נצטווינו בתורה ללמד, אנחנו באופן אישי מחויבים לזכור בכל יום את מעמד הר סיני. אומרת התורה בפרשת ואתחנן, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורף. יש לנו ציווי לזכור, ויש לנו ציווי להעביר את מעמד הר סיני לילדים שלנו. והודעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורף. כותב הרמב"ן, מי שזוכר את מעמד הר סיני מקיים מצוות עשה ולא תעשה. כך כותב הרמב"ן. והנה קודם שיזכיר הדיברות שנאמרו שם, הזהיר במצוות לא תעשה, שלא נשכח דבר מן המעמד ההוא, ולא נסירהו מליבנו לעולם, וציווה במצוות עשה, שנודיע בו לכל זרענו מדור דור מה שהיה שם, בראייה, בשמיעה, והתוהלת במצווה זו, כותב הרמב"ן, גדולה מאוד. לכן בכל יום יש לאשכנזים 6 זכירות, לבני עדות המזרח 10 זכירות, ושם מופיע, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך. ואדם שמספר לילדים שלו על מעמד הר סיני, אומר הרמב"ן, צריך לספר את הקולות ואת הברקים ואת הענן, ורבינו בחיי מוסיף גם את הרעידת אדמה שהייתה במעמד הר סיני. הרבינו בחיי כותב שמעמד הר סיני נפתח ברעידת אדמה. רק לא היה בזה סולם ריכטר, כי לא היה שם מה שיפול, כי זה היה הכל מדבר. אז הכל עמד, אבל עם ישראל רקד לפני מעמד הר סיני. כותב רבינו בחיי מה שכתוב, ההרים רקדו כאלים, גבעות כבני צון, אין זה דרך משל, אלא כך היה. ההרים רקדו כאלים, בשעה שהקדוש ברוך הוא ירד על ההר, ההר רקד, ועם ישראל במדבר רקד איתו ביחד, רעידת אדמה. הוא אפילו נותן לזה שם בפרסית, הוא הנקרא זלזלה, כך הוא כותב, זה השם שלו, שם בפרסית. זלזלה. זלזלה זה ביידיש. חשבתי בפרסית זה זלזלה, לא? יש גם טיל, יש טיל על הפרסים, יש לה טיל, קוראים לזה זלזל, נכון? לא? ומי שזה נופל עליו הוא נהיה פעמיים זל, פעם אחת שהוא מת ופעם שנייה שהוא מתפזר. בקיצור, מעמד הר סיני, אומר לנו הרבינו בחיי, היה בזלזלה או בזלזל, בקיצור היה רעידת אדמה. אנחנו רוצים לעמוד על נקודה אחת. מה עוד? לשיר. בסדר? איזה מקום זה? אז מי אמר לך שהערים שרו את זה? אולי הנוער שר את זה. מי אמר לך שהערים שרו? כתוב שהערים רקדו, זה כתוב. אתה אומר שאין ריקוד, אם אין שיר אז אין ריקוד, אתה אומר. טוב, בסדר. מאיפה זה? מהנוער? איזה נוער זה היה? טוב, בקיצור, אז צריכים לזכור את מעמד הר סיני, עם הקולות ועם הברקים ועם כל מה שהיה, ענן כבד על הר, הכל צריך לזכור. רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת. כתוב בספר? איפה? טוב, בסדר, אם כתוב, כתוב. אנחנו אמרנו, לא חולקים, רק צריך לראות איפה כתוב. רבותיי, בואו נראה. מעמד הר סיני נפתח, אומרת הגמרא בשבת פ"ח. ויתייצבו בתחתית ההר. אמר רב עבדי מבר חמא בר חסא, מלמד,
שקפה עליהם הקדוש ברוך הוא את ההר כגיגית, ואמר להם, מקבלים אתם את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. אם אתם מקבלים את התורה טוב, ואם לא, שם תהיה קבורתכם. רבותיי, מה זה גיגית? יכולים להסביר לי מה זה גיגית? אה? מה זה? גיגית? הבנתי. אז למה צריך להגיד קפה עליהם הר כגיגית? אז אמר להם, קפה עליהם הר כבלטה. לא? מה הוא אמר להם? קפה עליהם הר כגיגית, אם מקבלים אתם את התורה מוטב, ואם לא, שם תהיה קבורתכם. אז מה אתה אומר לי, קפה עליהם הר כגיגית? איך צריך לומר? קפה עליהם הר כבלטה. גיגית לא קורה כלום. מה זה גיגית? הוא קפה פיילה, שם גיגית, וזה היה חור בתוך ההר. אם אתם מקבלים את התורה טוב, אם לא, אני סוגר עליכם. נו, סוגר עליכם, מה יהיה בתוך הסוגר עליכם? מה יהיה? כן, אבל בשביל מה צריך כזה מין גיגית? יכול להוריד טעם בלי גיגית. יכול לשים אותו ישר ולהוריד אותו ככה. אתה לא צריך לראות מה יהיה עם ה-60 ריבו, כי לא יהיה 60 ריבו. מה אתה אומר? מקבלים את התורה טוב, אם לא, אני הורג אתכם. אז בשביל מה לעשות חור בתוך ההר כגיגית, להגיד, אני אוריד את זה עליכם. תוריד, לא יקרה כלום, אנחנו עומדים שם ונהנים מזיב השכינה. להתחרט, אז מה צריך להתחרט? תגיד עכשיו כן, לא צריך להתחרט. הכל אחד, אתה אומר לו, לפני שאתה הורג אותו, יגיד, תשמע, אל תהרוג אותו, תשאיר אותו חי, אולי הוא יתחרט. אם המטרה להרוג, אז תהרוג אותו. טוב, רבותיי, קפה עליהם הר כגיגית, מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. שואל תוספות במקום, למה צריכים לאיים עליהם? אומר תוספות, הרי כתוב בסוף פרשת משפטים, לאחר שמשה רבינו קרא באוזניהם את ספר הברית, מה אמרו כולם? נעשה ונשמע. אז בשביל מה צריך להרים עליהם הר, להגיד אם לא אני קובר אתכם פה, בשביל מה? אמרו נעשה ונשמע. אומר תוספות במקום, אמר הקדוש ברוך הוא שמה יפחדו מהאש הגדולה. אמרו מעשה ונשמע לפני מעמד הר סיני. אבל שמה הראו את הקודש ברוך הוא יורד על ההר ויהיה האש גדולה עד השמיים, כמו שכתוב בפסוק, למה נמות כי תאכלנו האש הגדולה הזאת? עם ישראל פעם, נמות מהאש הגדולה. כדי שלא יפחדו מהאש הגדולה, קפה עליהם הר כגיגית, מקבלים את התורה, אמרו לו כן, נו, גמרנו. עכשיו נעולים מכל הכיוונים, ידעו שאם לא יקבלו, ימותו. במדרש תנחומה, בפרשת נוח, כתוב שעניין הרמת הר כגיגית לא הייתה על תורה שבכתב. כי תורה שבכתב אמרו נעשה ונשמע. על מה הייתה הרמת הר כגיגית? על תוירו שבעל פה. למה תוירו שבעל פה? אומרים חזר שיש בה דקדוקי מצוות, קלים וחמורים, והיא עזה כמוות וקשה כשאול קינה, לפי שאין לומד אותה אלא מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא בכל ליבו, לפי שיש בה צער גדול ונידות שינה, ולכן על זה קפה עליהם הר כגיגית. בספר של החתם סופר מובא, שהעניין של נעשה ונשמע היה חלק קבול הסטוירו מאהבו, אבל צריך לקבל את התורה גם באהבה וגם בעירה. למה? אומרים חז"ל, כי הירא, יש סכנה שהוא יבעט מרוב פחד. האוהב, יש סכנה שהוא יזלזל מרוב אהבה. לכן צריכים לשלב, אומרים חז"ל, גם אהבה וגם עירה, לשלב את שניהם ביחד. אז קבול הסטוירו מאהבו הייתה בנעשה ונשמע. קבול הסטוירו מאירו הייתה בכפיית הר כגיגית. כך כתוב בחתם סופר. בעל התניא בתוירו אויר כותב שמרוב אהבת עם ישראל, זה היה נקרא קוף עליהם הר כגיגית. פעמים בן אדם מבטיח דברים מסוימים מרוב אהבה. הוא כל כך אוהב, אז הוא מבטיח דברים. הוא אומר, האהבה הזאת, שהקדוש ברוך הוא אהב את כנסת ישראל, וכנסת ישראל אהבה את הקדוש ברוך הוא, היה לזה בחינה מסוימת של קפה עליהם הר. למה זה נקרא הר? אומר בעל התניא, אברום אבינו קרא לביסמי קדוש הר. ויות ואברום אבינו עבד את הקדוש ברוך הוא באהבה, זה מידת אהבה של אברום אבינו, היות ועם ישראל אמרו נעשה ונשמע באהבה, הייתה לזה בחינה מסוימת, אומר בעל התניא, של קפה עליהם הר, את מידת האהבה של אברום אבינו, קפה עליהם כגיגית. אלה דברים של בעל התניא. אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן במעשה הכפייה הזה. זה לא נגמר כאן. בגמרא, בפי חטא עמוד ב', אומרת הגמרא,
אני אקרא את הדברים בפנים. אומר רבי יהושע בן לוי, כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא, יצאה נשמתן של ישראל, שנאמר נפשי יצאה בדברו. שואלת הגמרא, ומאחר שמדיבור ראשון יצאה נשמתם, דיבור שני איך קיבלו? הוריד הקדוש ברוך הוא טל שעתיד להתירות בו את המתים, והחיה אותם. מה קרה? הקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, פרחה הנשמה. פרחה הנשמה, מתו. מתו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? פיזר טל תחייה של תחיית המתים, ועם ישראל קם לתחייה. לא יהיה לך אלוקי אלוהים אחרים על פניי, מתו. פיזר טל תחייה, חזרו לחיים. אתם יכולים להסביר לי בשביל מה צריך את זה? בשביל מה צריכים שימותו, יחיו, ימותו, יחיו? בשביל מה זה? אם תגיד, זה לא שאלה של בשביל מה. זה ככה מציאות היא. רבותיי, לא יכול להיות שככה מציאות. למה לא? כי אם הקדוש ברוך הוא לא רצה שנמות, הוא יכל לפזר טל תחייה לפני מעמד הר סיני. יכל לפזר טל תחייה בכל אזור מעמד הר סיני, אם מישהו לא ירגיש טוב, אופ, יקום לתחייה. לא. הוא חיכה שימותו. ואחרי שימותו, שפך טל תחייה. דיבר עוד פעם, עוד פעם מתו. ושפך עליהם עוד פעם טל תחייה. בשביל מה זה? מה מונח כאן? אם הקדוש ברוך הוא עשה את זה, יש כאן כוונה. השאלה היותר גדולה, הרי כל ההכנה, למי שזוכר, דיברנו כבר, שהקדוש ברוך הוא הכין את עם ישראל למעמד הר סיני להיות בחינה של מלאכים. עם ישראל אמר נעשה ונשמע, אומרת הגמרא בשבת, מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו. לומר נעשה ונשמע, זה כוח של מלאכים. עם ישראל אומר נעשה ונשמע בחינת מלאכים. שואלים חז"ל, איך הם יתרוממו לדרגת מלאכים? מה התשובה? משום שהקדוש ברוך הוא ניתק אותנו משלושה דברים של בהמות. כי הגמרא אומרת במסכת חגיגה, בשלושה אנחנו קדומים למלאכים, ובשלושה כבהמות. במה כבהמות? אוכלים ושותים כבהמה, פרים ורבים כבהמה, מוציאים רי כבהמה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את זה מאיתנו והפך אותנו להיות בשישה כמלאכים. כבר לא אוכלים ושותים כבהמה, כי הקדוש ברוך הוא נתנו לאכול מן, ומן זה אוכל שמלאכי השרת אוכלים אותו, ונתן לנו מן שנספק באיברים, ממילא אין בו פסולת, ושלושה ימים לפני מעמד הר סיני, אמר הקדוש ברוך הוא, אל תיגשו אל אישה. אז מה היינו? היינו בשישה כמלאכים. אף מלאך לא פרחה נשמתו. אם היינו בדרגה של מלאכים, אז מתו פרחה נשמתנו. פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא רצה שתפרח נשמתנו ותחזור, תפרח ותחזור. והשאלה, מה המסר התמון במעשה הזה שהקדוש ברוך הוא עשה, שהנשמה תפרח ותחזור, תפרח ותחזור. הערה נוספת היא בדברי שולחן ערוך. אומר השולחן ערוך שאדם אסור לו להקיש דם בערב חג השבועות. ערב חג השבועות אסור להקיש דם. למה? אומר השולחן ערוך, אסור להקיש דם בערב יום טוב ואין לשנות. לא בערב פסח, לא בערב סוכות ולא בערב שבועות. אומר המוגן אברום, מה הסיבה? עיין בגמרא שבת קוף חפתת עמוד ב', אסור להקיש דם בערב חג העצרת. ערב חג השבועות אסור להקיש דם. למה? אומרת הגמרא, משום שיש מזיק שקוראים לו תבוח, שבמעמד הר סיני עמד והמתין. אם עם ישראל יקבלו את התורה טוב, ואם לא, יבוא השד הזה, המזיק שקוראים לו תבוח, ייכנס להם לתוך הורידים ויהרוג אותם. והיות והיה במעמד הר סיני לפני 3,300 שנה, היה מזיק שקוראים לו תבוח, אז אסור היום לתרום דם, אסור להקיש דם היום. אומרים חז"ל, ובגלל ערב חג השבועות, אסרו כל ערב יום טוב להקיש דם. כדי שחס וחלילה יהיו עם מצב כזה שמישהו יקיש דם בערב יום טוב. שואל המכתיס השקל, אני לא מבין. זה היה לפני 3,300 שנה, למה היום אסור להקיש דם? זה היה אז, מה זה נוגע להיום? אומר מכתיס השקל, בכל שנה ושנה חוזרים אותם השפעות שהיו במעמד הר סיני. מעמד הר סיני חוזר בחזרה עם נעשה ונשמע, עם קולות, עם ברקים, הכל מתרומם לדרגות רוחניות גבוהות נעלות מאוד. ולכן אותו שד, אותו מזיק, עומד ונמצא גם היום, ומחכה לראות איפה ייכנס בתוך ברית של מישהו שהוא מקיז את דמו. אם ככה, שלושה דברים. מעמד הר סיני כפה למר כגיגית, אם אתם מקבלים, אם לא, אני מוריד אתכם פה.
ומוריד אתכם, איך מוריד אתכם? מוריד אתכם כגיגית. אתם תוכלו להסתובב בפנים, לא תוכלו לצאת החוצה. חוץ מזה, פרחה נשמתם פעמיים אחיה. שניים רק הקדוש ברוך הוא דיבר. אין את עשרת הדיברות, אין אחרת היינו אומרים כל עשר פעמים אחיות. עם ישראל אמר למשה, דבר אתה עמנו. פן עמוד, לא יכולים יותר. מה זה פן עמוד? הם כבר מתים. אני לא נכנס לסוגיות ההלכתיות שהחתם סופר שואל. מה הדין של נשותם של אותם אנשים של מתו? צריכים לקדש אותם עוד פעם או לא? מה? לא לכן, אני לא יודע מה. גם אם הייתה עד ממלא, זה קידושין פגו. אומרת המשנה תחילת מסכת קידושין, האישה קונה את עצמה. נו, גמרנו, הבעל מת. הבעל מת. בא הבעל, אומר, לא מכיר אותך. זה הקדוש ברוך הוא אמר לו, אומר החסם סופר, כדי שלא יחשבו שהקידושין פגו, לכן הוא אומר שובו לו עליכם, לקיים מצווה שלא תגידו מתו, צריכים קידושין מחודשים. כך אומר החסם סופר. רבותיי, אז הקדוש ברוך הוא לא הרג אותם כדי לפנות אותם מנשותיהם. הוא הוציא להם את הנשמה בשביל מעמד הר סיני. אז זה מוות מיוחד שהיה במעמד הר סיני. מה זה המוות הזה שהיה במעמד הר סיני? פחה נשמתם? והחזיר אותם עם טל תחייה. אז בבן יהוידע הוא רוצה לומר, כדי להראות לגוף שהוא עתיד לקבל שכר לעולם הבא, אז לכן הקדוש ברוך הוא הפריח את הנשמה ונתן לגוף, והוא אומר, מה הקשר שלי למעמד הר סיני? הנשמה קיבלה. אבל אומרים לו, לא, תראה, הנה הגוף קם לחדר לתחייה, בתחיית המתים תקבל גם אתה את השכר. כך כותב הבן יהוידע. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לעוד סוגיה אחת, ומהסוגיה הזאת להתחיל לסגור פינות. ישנה גמרא במסכת יומא בדף למדהי עמוד ב', אין לך אדם שלא מכיר את הגמרא הזו. אומרת הגמרא, שלושה באים לדין, שלושה אנשים באים לדין לפני הקדוש ברוך הוא, אני עשיר ורשע. שואל הקדוש ברוך הוא את אני, מפני מה לא למד את התורה? אומר אני, ריבונו של עולם, תרוד הייתי במזונותיי, הייתי תרוד במזונות שלי. נו, היה תרוד במזונותיו, לא יכול ללמוד. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? כלום היית אני יותר מהילל? אני היית. אתה יודע מה היה הילל? אמרו עליו על הילל הזקן, שבכל יום ויום היה עושה ומסתתר בטראפיק. חציו היה נותן לשומר בית המדרש, וחציו לפרנסתו פרנסת אנשי ביתו. טראפיק זה חצי דינר. בוא ניקח דוגמה היום. בן אדם עובד, כמה שכר מינימום? 25 שקל, 30 שקל. מרוויח 150 שקל. עובד 5 שעות, 150 שקל. חוזר הביתה, נותן לאשתו 75 שקל, והולך לשומר בית המדרש, נותן לו 75 שקל. זה כרטיס כניסה לבית מדרש בתקופתו של הלל. השומר לא נתן להיכנס למי שלא שילם. אין כניסה. אמרנו מקודם תורה בחינם, נכון? 75 שקל כרטיס כניסה לשיעור של שמיה ואבטליון. השומר מימן מזה את השומר, ושימר מזה את המזגן, ומימן מזה את החימום ואת הניקיון, ואת כל מה שצריך, את הקפה והתי והעוגות. כיבוד קל. מה? כיבוד קל, כן. היה כיבוד קל, למדו שם 24 שעות ביממה. רבותיי, אין כרטיס נשאר 75 שקל. מי שלא שילם לא נכנס. הלל רצה ללמוד, נתן לו 75 שקל, נכנס. טוב, אומרת הגמרא, בוא תראה מה קרה פעם אחת, יום שישי היה, תקופת טבת, שבת נכנסת ארבע, הלל הזקן לא הספיק לעבוד ולא הספיק להרוויח כסף, או שהספיק להרוויח כסף רק בשביל שיהיה לו כסף, בשביל לעשות את השבת. הוא בא לשומר, אומר לשומר, רבלה, היום לא הרווחתי. תן לי גם תכף כנס, בעזרת השם. אין כניסה, אומר, אין כסף, אין כניסה. טוב, רבותיי, שבת נכנסת בארבע, במילה מנחה ארבע ועשרה, עד ערבית, מתי גמרת ערבית? חמש וחצי אתה כבר אחרי ערבית. שש אחרי ערבית עם הדרשה של הרב. הולך הביתה, כמה זמן אוכלים? שעתיים, שעתיים וחצי, שמונה וחצי. משמונה וחצי עד הנצח חמה, רבע לשבע נצח חמה, כמה זמן יש לך? 11 שעות. 11 שעות מזמן סיום הסעודה, עד מתי?
עד ותיקין, מתחילים ותיקין 3/4 שעה קודם. 6 מתחיל ותיקין, נו ברוך השם. משמונה עד 6, כמה יש לו? 10 שעות. מגיע הלל לבית המדרש, תקופת טבת, אומרים חז"ל, מזג אוויר סוער, לבוש בחרמונית, בגדים חמים, אומר לשומר, תיתן לי להיכנס, אומר, קנית כרטיס, אומר לו, אין כרטיס, אין כניסה, איזה שומר במפורט עושה, דרוזי בטח היה, לא נותן להיכנס, לא נותן להיכנס, לא מכיר אף אחד, יהודי לא יכול לעשות דבר כזה, לא נותן להיכנס, לא נותן להיכנס, אין בעיה, עולה הלל על הגג, מחפש את הפתח של העברור של הבית מדרש, עולה למעלה, שם האוזן, רוצה לשמוע את הדרשה של שמאי והלל, של שמאי ואבטליון. רבותיי, שמאי ואבטליון נותנים דרשה כל הלילה, כל הלילה. זה לא דרשה שנגמרת ב-10:30. כאן מתחיל דרשה ב-9, 10:30, 11, יש כבר כיבוי אורות. דרשה כל הלילה, ליל שבת. ליל שבת, רבותיי, שמאיה ואבטליון מדברים כל הלילה. רבותיי, תשמעו איך היו לומדים פעם, לילה שלם, ליל שבת. קורה לפעמים, אני נותן פה דרשות בליל שבת, אתה מתחיל ב-9 את הדרשה, 8:30, 9:20, זה כבר אמיר לנוחרי, כולם מתחילים לנחור לך פה. שמאיה ואבטליון מדברים משמונה בערב עד 6 בבוקר, כולם ערים, ומשלמים כרטיס כניסה 75 שקל, כרטיס כניסה. הלל יושב על הגג, שם את האוזן, רוצה לשמוע את הדרשה של שמאיה ואבטליון. יופי, מגיע 6 בבוקר, 6 בבוקר, אומר שמאיה ואבטליון, כך אומרים, שעלה עמוד השחר, אמר לו שמאיה לאבטליון, אבטליון אחי, בכל יום הבית מאיר והיום אפל, תמיד, מפה נכנס אור מהארובה, אין היום אור. שם היום המעונן, תקלים, אולי יום מעונן, מה זאת אומרת שם היום המעונן? מדובר על תקופת טבת, לא? מדובר על תקופת, הוא אומר, תגיד, אולי היום מעונן, בטח מעונן, תקופת טבת. הוציאו עיניהם, הם מסתכלים לראות למה לא מגיע אור, רואים ראש של בן אדם מהצד בתוך הפיר, מונח ככה עם האוזן שלו לתוך הבית מדרש, אומר, יש פה בן אדם, מיד צועקים, עצו לזקה, כולם רצים למעלה. רצים למעלה, שוכב בן אדם, מעליו שלג, מה הגובה שלו? כמה? 3 אמות. כמה זה אמה? מטר וחצי, או 1.80 מטר, שתי דעות. ניקח 1.5 מטר. 1.5 מטר גובה שלג. רמותיי, גובה שלג 1.5 מטר, מה צריך להיות המזג אוויר בחוץ? לא, מבחינת האור, מה זה? יום אביבי או יום סגרירי? אתה שמעת פעם איך יורד 1.5 מטר שלג? הקולות והברקים שיש מסביב, שומעים אותם? הטבריה, 1.5 מטר שלג מכניסת שבת, משמונה עד 6 בבוקר. אתה יודע מה זה 1.5 מטר שלג יורד? יורד שלג, סופת שלגים. תגיד שאותו אבטליון אחי, תגיד, יכול להיות היום סגרירי? מה אתה אומר? מה זה יכול להיות סגרירי? למה? במכת ברד במצרים כתוב שמזג אוויר היה נקי, והקדוש ברוך הוא הוריד עליהם טומהוק. כל ברד ירד נקודתי, מכוון לכל אחד, הקדוש ברוך הוא לא בזבז אותם סתם. אבל שלג, מתי יורד שלג? שלג יורד. כשהשמיים קודרים, והקור הוא מתחת לאפס, ואז קולות וברקים, ואז פתאום נהיה שקט ומתחיל לרדת ברד, ולאט לאט המזג אוויר נהיה כפוף, 3-4 מתחת לאפס, ומתחיל לרדת פתיתי שלג, יורד 10 שעות רצוף בלי הפסקה, פשוט בלי הפסקה, 1.5 מטר שלג. טוב, רואים בן אדם עולים למעלה, מצאו עליו שלג ברום 3 אמות, 3 אמות גובה שלג. פרקו, הרחיצו, שחו והושיבו כנגד המדורה. הורידו אותו למטה, הוא כבר היה כפוף. בן אדם שוכב תחת 1.5 מטר עם חרמונית ביחד, היה כפור. הורידו אותו למטה, הורידו את החרמונית, שמו אותו מול הפשרה. שמו עליו מים חמים, התחילו לחמם אותו. אמרו, ראוי זה לחלל עליו את השבת. כדאי הלל לחלל עליו את השבת. רבותיי, עד כאן הגמרא. נו, אומרים לעני, תגיד, אתה היית עני כמו הלל. חצי נתן לבית המדרש, חצי נתן לבית.
לא היה לו מה, הלך למעלה. אז כל אני שאין לו מה לאכול, הוא תשמע. אין לך מה, תעלה למעלה לבוידם, שים את האוזן, תשמע. זה אתה דורש מכל אני? זה אתה דורש מכל אני? רבותיי, לא מובנת הגמרא מתחילתה ועד סופה. בא החופץ חיים ושואל שאלה. אומר החופץ חיים, אני לא מבין. אומרת הגמרא, מסכת כתובות, המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. אדם יש לו לקנות אתרוג. מגיע חג הסוכות, אין להשיג אתרוגים, מחסור. עובר בן אדם, יש לו שתי אתרוגים. כמה אתה רוצה על האתרוג? אומר, אחד בשבילי. קניתי אותו ב-2500 בשבילך, בשביל המצווה 3,000. קניתי אותו. אומר, אני לא יכול. אומר לו, למה? אומר, אני מרוויח רק 5,000 שקל, 6,000 שקל לחודש. 5,000, לא יכול. למה אתה לא יכול? אומר, כתוב בהלכה, מבזבז, אל יבזבז. הקדוש ברוך הוא שציווה עליי לקנות אתרוג, אמר לי, אל תשתגע. אם עולה 2,500 שקל, אל תקנה. אבל ריבונו של עולם, אני רוצה לברך. הוא אומר, אין מה לעשות. תנענע, תגידי רצון בפניך, כאילו נעניתי. אין. אותו קדוש ברוך הוא שאמר לקחת את רוג, אמר לך שאם זה עולה יותר מ-20% מהשכר שלך, אל תקנה. כך הוא ציווה. שואל החופץ חיים, איך יכול הלל לקחת חצי מהשכר שלו ולתת אותו לשומר בית המדרש? אותה הלכה שאומרת התורה ודיברת בם, צריך לדבר דברי תורה וללמוד תורה, קיבלת חצי מזכורת, מה המזכורת שלך? 150 שקל ליום? אתה יודע כמה אתה צריך לתת לשומר בית המדרש? כמה? 30 שקל. אם עולה 31 שקל, תגיד לו, לא נכנס. לא נכנס. המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. שואל החופץ חיים, אז איך הוא נתן חצי מהשכר שלו? תן את זה לאשתך, 120 שקל. יהיה לה יותר מה לאכול בבית? שואל החופץ חיים. שואל הבן יהוידע, אומר את הגמורה מסכת בו בקמת דף סמך אלף. אומר דוד המלך, כך מקובלני מבית דינו של שמואל הרמתי. כל המויסר עצמו ילמות על דברי תוירו. אין אומרים הלוכה בשמוי. אחד שמוסר את עצמו למות על דברי תורה, אסור לצטט הלכות בשמו. אומר המהרש"ל, למה? היות והאומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם, וזה ששמח על הנס במוקים סקונה, אין ראוי לומר בשמו דבר הלכה, שתבוא גאולה על ידו. לא מגיע לו שתבוא גאולה על ידו, כי הוא שמח על הנס. שאומר הבן יהוידע, מה אתה עולה על הגג? מזג אוויר סגרירי, הודיעו באש ברקים ורעמים, מה אתה יוצא מהבית, שוכב עם חרמונית על הבוידם? אתה רואה 10 סנטימטר שלג, 20 סנטימטר שלג, מה אתה נשאר לשכב שם? דלקת ריאות, שפעת העופות, מה אתה עושה? אתה מסכן את החיים שלך? אסור לומר דברי תורה בשמך. שואל הבן יהודה, מה פתאום עשה את זה? סכון הסנפושס על מה? כדי ללמוד תורה הוא עולה על הגג לסכן את החיים שלו? שאלת הבן יהודה. שואל הספר שיחת אליהו, מה קרה? שמעיה ואבטליון אומרים להורים הלכה שקשורה לשבת הזו? שמעיה ואבטליון נותנים שיעור. תבוא מחר בבוקר ב-5:30, שחרית מתחיל ב-6, תשב בבית ותלמד ליד התנור, שם חם, בבית, תבוא ב-5:30 לבית מדרש, תגיד, רבותיי, מה היה בשיעור? לא הייתי, לא היה לי כסף להיכנס. תעשו טובה, תגידו לי מה אמרו בשיעור, אני רוצה ללמוד. אם התלמידים לא ידעו להגיד לך, תיגש אחרי השיעור לשמעיה ואבטליון, אחרי התפילה, התפילה נגמרת ב-8:30, תיגש אליהם, תגיד, רבי שמעיה, רבי אבטליון, לא היה לי כסף להיכנס, אתם מוכנים לחזור לי בשתי מילים, בחמש מילים, ברבע שעה, תגידו לי מה אמרתם, לילה שלם, אני אנסה לבד בעזרת השם, ללמוד את זה יותר לעומק, אבל תגידו לי את עיקרון השיעור. שמעיה ואבטליון לא היו אומרים לו בנפש חפצה את השיעור? מה אתה נשכב לי שם על הגב מסכן את החיים שלך? שואל הספר שיחת אליהו. רבותיי, אני לא רוצה להיכנס לכל השאלות במסכת הזאת, בפרק הזה, בגלל שהסיפור הזה מתחילתו ועד סופו, אין מילה אחת שמובנת שם. אתם רוצים לראות כמה זה לא מובן? הלל נותן כסף חצי לשומר בית המדרש, אין לו, עולה לגג. מה כתוב בגמרא? על הלגג היה תקופה סטייבס, ירד עליו שלג ברום 3 אמות. חז"ל מודדים, מה כתוב בגמרא? אומרת הגמרא,
יורד אולוב שלג מן השומיים. ראיתם פעם שלג יורד ממקום אחר? אומרת הגמרא, ירד עליו שלג מהשמיים. למה חשבתי שירד לו מאיפה? מאיפה יורד שלג? מהמרזב? מה זה ירד עליו שלג מן השמיים? ירד עליו שלג. טוב. לא רק שירד עליו שלג, גם מדדו את הגובה של השלג. מה זה זה? יש עניין למדוד את הגובה? ואם היה עליו שלג רק 50 סנטימטר, לא מספיק. למה צריך דווקא שזה היה 3 עמות גובה? מי מדד את זה? כנראה אלה מהצולר. בא אחד, אומר, השלג מגיע לי עד פה, הוא בדיוק 1.5 מטר, אומר, זהו, 1.5 מטר. מה זה משנה מה הגובה של השלג? למה היא נפקמינה? 300, 400, 700, מה היא נפקמינה? העיקר שהוא היה כפור. טוב, מורידים אותו לבית המדרש, מה עושים לו? רוחצים אותו, שחים אותו, שמים אותו מול המדורה. אחרי אומרים, כדאי הוא הלל, כדאי הוא זה לחלל אבת השבת. ואם לא, קוראים לו הלל. קוראים לו אליהו ביטון או משה פודרביניק. לא מחללים עליו את השבת. לא מחללים את השבת. רק בגלל שקוראים לו הלל, כדאי הוא? מה זה כדאי הוא הלל לחלל עליו את השבת? כדאי? מה זה שאלה של כדאי או לא? מה זה השקעות? בהשקעות אתה אומר זה כדאי או לא כדאי, יש סיכונים, אין סיכונים. מה זה כדאי? מצווה או לא מצווה, חובה או לא חובה. ואם זה לא הלל, הלך אדם ועלה לגג ושכב שם, ופתאום אתה רואה מהערובה שהוא מת, אתה מוריד אותו למטה, בסוף התברר לך שזה מוישה ברקוביץ'. מה מוישה? זה היתר טוב שיהיה כפו שם. מה זה? הוא כדאי! ומישהו אחר לא כדאי. מה אתה אומר כדאי? זה שאלה של כדאיות. מה זה זה? תחומי השקעות? מה מונח כאן? טוב, רבותיי, כל הגמרא הזאת מתחילה ועד סוף. כדאי לא כדאי, זה לפני שמתחילים. לפני שאתה מתחיל, אומר, שמע, תעשה מאמצים להחיות אותו, זה גדול הדור. אתה אומר, זה כדאי. כבר סחרו אותו ורחצו אותו, גמרו הכל, ברוך השם, הוא כבר שותה קפה, אומר, שמע, היה כדאי. היה כדאי, אתה אומר, לפני שאתה מתחיל, לא אחרי שאתה גומר. לפני שאתה אומר, כדאי להשקיע את כל המאמצים, אחרי שגמרת, מה זה שכדאי? ברוך השם, חזר לחיים. רבותיי, הגמרא הזאת מרב סניגרה, מההתחלה ועד הסוף, ובעזרת השם, עוד חזון למועד, עוד נטפל בגמרא הזאת, בעזרת השם. יש הרבה ביורים על הגמרא הזאת, ובעזרת השם, שניתן פעם שיעור על חג השבועות באופן נפרד, אנחנו נמקד את העניין של שלג מן השמיים. כי באותו יום, תקופה סטי וסויסו, אבל המזג אוויר בחוץ היה מזג אוויר מאוד יפה. מאוד יפה! וששמעיה אומר לאבטליון, אבטליון אחי, תגיד, היום יום מעונן? כי הוא בא לבית המדרש, הוא לא בא עם חרמונית. הוא בא עם סוודר קל, כי הוא לא ידע בכלל שעמוד לרדת שלג. ושלג ירד על הלל נקודתית, רק עליו, מרזב עליו באופן ישיר. ירד עליו מן השמיים. הלכת ברחוב, שום דבר, לא היה טיפת שלג. עליו ירד השלג מן השמיים. זה נקודתית עליו בגלל סיבה מסוימת. ובעזרת השם עוד נעסוק בזה. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. בשביל מה הלל הזקן עלה למעלה? מה מחפש הלל? ומה הקדוש ברוך הוא מביא לכל העניים? אומר, רבותיי, תיקחו דוגמה מהלל. מהכל האדם נדרש לעלות לבוידם, לשכב שם כל הליל שבת? בשביל מה? לסכן את החיים שלו בשביל ללמוד תורה? מה המסר הזה נועד עבורנו? רבותיי, אנחנו רוצים לעמוד על הדברים האלה ולנסות לבאר אותם. שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלל. אומרת הגמרא מסכת סנהדרין דף חף. שקר החן זה דוירו של מוישה, והבל היופי זה דוירו של יהושע. אישה יראת השם היא תתעלל זה דוירו של חזקיה. אומרת הגמרא, מה קרה? מה זה דירס השם היא תסלול? אומר אשי עין סנהדרין צדיק דלת. מה כתוב שם? חובל עול מפני שמן, אומרים חז"ל, אומר רבי יצחוק. חובל עולו של צנחרי מפני שמנו של חזקיה, שהיה דולק בבתי הכנסיות ובתי המדרשות. מה עשה? נעץ חרב בבית המדרש ואמר, כל מי שאינו עוסק בתורה, ידקר בחרב. בדקו מדן ועד באר שבע ולא מצאו עם הארץ. חיפשו עם הארץ, אין, כולם תלמידי חכמים. מגבד ועד אנטיפרס ולא מצאו תינוק ותינוקת שלא בקיאים בלכות טומאה וטהרה.
חובל עול מפני שמן. רבותיי, אתם יכולים להסביר לי בשביל מה האיומים האלה? מי שיצא מפה, אני דוקר אותו בחרב. שוב פעם, אני מחסל אתכם. כל הזמן איומים. קבלת התורה, איומים. חזקיה המלך המשיח צריך להיות, הוא בא מתצאו, אני ארוג אתכם. בחוץ יש מלחמה של צנחרים. רבותיי, אתם תצאו, אתם מסתכלים במלחמה. חובל עול מפני שמן, אומר חזקיה, מי שיצא מפה, אני דוקר אותו. בשביל מה צריך לדקור אותו? תגיד רבותיי, תלמדו, שעת מלחמה. לא. אני אדקור אתכם בחרב. מה מדובר כאן? רבותיי, עוד קטע אחד גמרא, לפני שנסגור את כל הקצוות. אומרת הגמרא, במסכת תמורה בדף ט' זין, בשעה שמוישה רבינו עומד להסתלק מן העולם, אומר מוישה רבינו לו, יהושע, תגיד, יש לך שאלות? תשאל עכשיו, מחר אני לא פה. מחר אני מת. אמר לו יהושע, אין לי שאלות. אין לי יותר שאלות. משה רבינו כתבת בתורה, יהושע בן נון נער לא ימיש מתוך האל. כלום, עזבתי את בית המדרש רגע אחד, לא עזבתי, אין לי שאלות. משה רבינו נפטר, אומרת הגמרא, הגיעו לו ליהושע בן נון 300 הלכות שהוא שכח ו-700 הלכות שהיה לו בזה ספקות. ועמדו כל ישראל להורגו. עם ישראל רצים אחרי יהושע בן נון, רוצים להרוג אותו. נס היה שהחזירה נתניאל בן כנס בן פיפולו. בא נתניאל בן כנס, אומר, בוא תגיד מה שכחת, בוא נלמד את הסוגיה מחדש, מחזיר את הספקות, מחזיר את ההלכות. אומרת שם הגמרא, בוא תראה תפילה של נתניאל בן כנס. מבקש מהקדוש ברוך הוא שרוצה לדעת את התורה. אומר נתניאל בן כנס, פסוק בדברי היומים, ויקרא יעבץ לאלוקי ישראל אמור, אם ברך תברכני והרבית את גבולי, ואתך ידך עמדי, ועשה מרעתי לבלתי עצבי, ויבא אלוקים את אשר שאל. אומרת הגמרא, בוא אני אסביר לך מה ביקש נתניאל בן כנס, הוא יעבץ. אם ברך תברכני בתוירו, והרבית את גבולי בתלמידים, ואתה ידך עמדי שלא ישכח תלמודי מליבי, ועשה מרעתי, שיהיו לי רעים כמותי, לבלתי עוצבי, שלא יסגבני היצר הרע מלבטל תורה, אם אתה עושה כן מוטב, ואם לאו אני הולך בניססי שאול. אם אתה נענה לבקשה ריבונו של עולם, טוב, אם לא אני מת. מת! מה קרה? אז תשכח את התורה, אתה מת? מה קרה? תניח תפילין, תברך 100 ברכות בכל יום, תלמד אנשים מההתחלה. מת! מה קרה? מה רוצה כאן נתניאל בן כנס ללמד אותנו לדורות? מה זה בקוש הסטוירו? יש לי תורה אני חי, אין לי תורה אני מת. מה כתוב כאן? רבותיי, אני רוצה לומר יסוד. ואני אנסה לפשט אותו עד כמה שניתן. הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני רצה להנחיל לנו לדורות את הכלל הבא. כשאתה לומד, אתה מחובר לקדוש ברוך הוא למקור החיים, ממילא אתה חי. כשאתה עוזב את הלימוד, אתה מתנתק מהקדוש ברוך הוא, ממילא אתה מת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כשהוא מדבר, כולם חיים. כשהוא מפסיק לדבר, פחה נשמתם. מה זה בא לומר? זה בא לומר לנו, רבותיי, תדעו לכם, בשעה שאתם מחוברים אליי ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. אם אתם לא מדבר דברי תורה, אתם מנותקים ממקור החיים. זה תדעו. שמה תאמר זה רק תורה שבכתב? אומר הקדוש ברוך הוא לא. כפה עליהם הר כגיגית ואמר, מקבלים את התורה אם לא אני קובר אתכם. למה? למה הוא עשה את זה עוד פעם? הוא כבר עשה את זה מעמד הר סיני. אומר התנחומה, כפה עליהם הר כגיגית על מה היה? על תורה שבעל פה. שתדעו לכם שלא רק בשעה שאתם עוסקים בדברים שלי, אם אתם עוסקים בדברים של תלמידי חכמים, במה שתוירו שבעל פה ניתנה, אתם גם מחוברים לחלק החיים. לא רק בתוירו שבכתב, גם תוירו שבעל פה. רבותיי, פירוש הדבר, אם נסכם את המילים, אדם לומד הוא אדם חי, אדם שלא לומד, מנותק ממקור החיים. זה הקדוש ברוך הוא רצה להעביר לנו,
וזה מה שחז"ל רוצים ללמד אותנו במים עד הר סיני, וזה מה שאמר חזקיה לאנשי דורו. מי שיוצא מפתח בית המדרש ידקר בחרב, כי הוא מנותק ממקור החיים. הוא לא הלך להרוג אף אחד. אומר עתיאל בן כנז, ריבונו של עולם, אם אני לא לומד, אני מת. אין לי טעם בחיים. רבותיי, אם אלה הדברים, בוא נלמד את הסוגיה של הלל. הלל הזקן עולה לגג. בוא נלמד סוגיה קודמת, ברכות. פוגש אדם שקוראים לו פפוס. פוגש את רבי עקיבא, ושואל את רבי עקיבא, תגיד, למה אתה מקיל קילות ברבים? אתה לא יודע שיהרגו אותך. יש מלכות רומא. אומר רבי עקיבא, אם שואל לך משל, למה הדבר דומה? משל, ושואל שהיה מעליך על גב הנהר, וראה דגים רצים ימינה שמאלה, אמר להם, מה אתם בורחים? אמרו, מפני רשתות של דייגים, פחדים שיתפסו אותנו. אמר להם, מה אתם פחדים? בוא איתי לווילה שלי, ונחיה אני ואתם ביחד, כמו שדרו אבותיי עם אבותיכם, פעם דרו ביחד. אמרו לו הדגים, אתה פיקח שבחיות, טיפה שבחיות אתה. ומה במקום חיותינו? אנחנו מדיירים, במקום מיטתנו על אחת כמה וכמה. מה אתה רוצה, להוציא אותה מהמים? מה אנחנו רוצים מהמים, אנחנו מתים. אומר לו רבי עקיבא, אם אני נמצא בתוך התורה, אני חי. אם אני יוצא החוצה מהתורה, אני מת. אומרים חז"ל בגמרא, מסכת עבודה זרה דף ג', ותעשה אדם כדגי הים. מה דגים שבים, כיוון שיוצאים החוצה מהמים מתים, אף אדם יוצא מהתורה ומת. לא עברו ימים מועטים, אומרת הגמרא ברכות, עד שתפסו לרבי עקיבא ושמו אותו בכלא, ותפסו את פפוס בן יהודה ושמו אותו בכלא. שואל אותו רבי עקיבא, פפוס, מי הביאך לכאן? מה קרה? מה עשית? אני הקלתי קהילות ברבים, מה אתה עושה? אמר לו, פפוס, אשריך רבי עקיבא, שנתפסת על דברי תורה, ואוי לו לפפוס, שנתפס על דברים בטלים. דברים בטלים, נסע ברמזור אדום. דברים בטלים. אומר הגאון מווילנה, זה דברים בטלים? אתה יודע מי זה פפוס? פפוס, אומר הגאון מווילנה, תפתח גמרא מסכת תענית דף י"ח עמוד ב'. הבת של המלך נהרגה, והעלילו עלילה שיהודים עשו את זה, והמלך אמר, הולך להרוג את כל תושבי לוד, כל היהודים בלוד. באו פפוס ולוליאנוס, שני אחים, ואמרו למלך, אדוני המלך, מה אתה הורג אותם? אני עשיתי את זה. ככה, נהרוג אותך. תפסו את פפוס ולוליאנוס ושמו אותם בכלא עם רבי עקיבא. פפוס שלפני חודש אומר לרבי עקיבא, מה אתה עושה? יהרגו אותך. אומר לו רבי עקיבא, אני לא יכול בלי ללמוד, אני מת אם אני לא לומד, אני מת. אומר לו פפוס, למה? אם שואל לך משל, למה הדבר דומה? לדגים בתוך המים. דגים בתוך המים, מוציאים אותם, הם מתים, אני מת. כשהגיע פפוס בן יהודה בפעם השנייה למפגש עם רבי עקיבא, הוא כבר הבין מה זה תורה. הוא מבין מה זה תורה ומוכן למות על קידוש השם כדי להציל את תושבי לוד על כל תלמידי חכמיה ביחד. הוא בא לרבי עקיבא ואומר, אתה שאתה לומד תורה, אתה יותר גדול ממני, שמה? שאני מוסר את הנפש למות כדי להציל את עם ישראל. מה שאני עושה מול מה שאתה עושה, זה דבורים בטיילים. למות על קידוש השם כדי להציל, זה דברים בטלים לעומת התורה הקדושה. זה פפוס אחרי רבי עקיבא. אחרי המפגש של רבי עקיבא עם הדגים, פפוס נהיה אדם אחר לגמרי. הוא הבין מה הפשט של תוירו. מה אומר רבי עקיבא? אומר רבי עקיבא, תשמע, אני בלי ללמוד מת. אני דג שמוציאים אותו מהמים, אני כמת. רבי טרפון אומר לרבי עקיבא, גמרא בקידושין סמך וב, הפוירש ממך כפוירש מן החיים. אם אני לומד תורה ממך ואני עוזב אותך, אני פורש מהחיים. מבחינתי אני מת אם אני עוזב אותך. רבותיי, אומר החופץ חיים, המבזבז אל יבזבז יותר מחומש. אתרוג, דורשים לך 3,000 שקל, תגיד, מסתער, לא יכול. אני מרוויח 5,000 שקל, עד 1,000 שקל אני קונה אתרוג. אומר החופץ חיים, יש מצווה לשמור על הגוף.
והחי בהם. יש מצווה לשמור על הגוף, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. מה קורה בן אדם שמרוויח 200 שקל ליום, ויש לו חוסר חמצן, הוא מסתובב עם בלון, ישנם אנשים שיש להם חוסר חמצן, הלב שלהם לא עובד לגמרי בסדר, אז הם צריכים תוספת שיהיה להם חמצן. מה הם עושים? יש להם עגלה, ובעגלה יש בלון חמצן. ראיתם פעם אנשים כאלה? יש להם בלון חמצן, הולכים בלון חמצן, יש להם כאלה בתוך האף כאלה, שני שפיצים כאלה, והם הולכים ברחוב. באים לבן אדם, אומר לו, כמה אתה מרוויח ביום? הוא אומר, אני מרוויח 200 שקל. אומר לו, תשמע, בלון עולה 100 שקל ליום. אומר לו, תקח את הבלון. אומר לו, למה לקחת את הבלון? כתוב, המבזבז אל יבזבז יותר מחומש. אני מרוויח 200 שקל, אני מוכן לתת לך בלון 40 שקל. אם לא, ככה בלון. ככה בלון, לא רוצה בלון. אתה תמות, אומר, המבזבז אל יבזבז יותר מחומש. אומר, תגיד, אתה נורמלי? המבזבז אל יבזבז יותר מחומש, אומר חופץ חיים, נאמר על מה? על אתרוג, על תפילין, על חיים, יש מילה של יבזבז יותר מחומש? אומר הלל הזקן, אם אני לא נכנס לשיעור של שמעיה ואבטליון, אני מת! אני חייב בלון חמצן! כמה עולה בלון חמצן? זה שנותן חמצן, לוקח 75 שקל למנות לך את הבלון. אבל זה חצי מהשכר שלך, אמרנו מה? צריך להתחבר לחיים, מה לעשות? חיים עולה 75 שקל, מתחברים! עכשיו הלל הולך לצאת מהבית, אומרים לו, תשמע, בחמזג אוויר בחוץ סגרירי. יש ברקים ורעמים. אתה מסכן את החיים שלך. הוא אומר, הלל, אני צריך חמצן. בבלון נשאר בסך הכל לשעתיים. יש שתי ברירות. או שאני הולך למרכז הבלונים להתחבר ולנשום. אם לא, אני יושב בבית, אז אני אמות. למעלה אני ממלא בלון, אבל יכול להיות שאני אקבל דלקת ריאות. אבל יש בלון חמצן. אומר, הלל הזקן, בשבילי להישאר בבית זה למות. אז מה הוא עושה? הוא עולה למעלה על הגג כדי להתחבר לבלון חמצן. עולה ומתחבר לבלון חמצן, אומר, שם אני חי! תשימו לב, אומר הספר שיחת אליהו, מה כתוב? עליי עלה לגג לשמוע דברי אלוהיקים חיים! הדגש של הגמרא הוא עלה כדי להתחבר לקודשו בריחו ולקבל ואתם הדבקים מהשם אלוהיכם חיים כולכם היום. בשביל זה הוא עלה למעלה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין עכשיו דובר ניפלא ביויסר. רבותיי, אם לחיות בתורה אתה חי, ולעלות על הגג אתה מתחבר לחמצן, אז התורה היא מקור החיים שלי. אומר רבי טרפון, אם אני פורש ממך כפורש מן החיים, אומר הלל, אם אני לא עולה לגג, אני לא חי, אז הוא עולה לגג לחיות. רבותיי, אם אלה הדברים, הבנו את הכל ברגע. כותב בעל חובת הלבבות, תראה את חסד הבורא יתברך, שים לב כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. מים צריכים, אבל כמה צריכים? אפשר להסתדר עד 3-4-5 שעות בלי מים. אז כמה מים יש בעולם? מים יש בעולם, ועולה קצת כסף כדי להשיג אותו, כי אתה יכול להתאפק 5 שעות בלי מים. אוכל, אתה יכול להסתדר יום שלם בלי אוכל. אז אוכל, צריכים ללכת למרחק קצת יותר גדול כדי למצוא את האוכל, והוא עולה יותר יקר מן המים. כסף וזהב, אומר בעל חובת הלבבות, לא צריכים כמעט בכלל, אז זה מאוד יקר ונמצא מעט מאוד. אומר בעל חובת הלבבות, אבל אוויר, שאי אפשר להסתדר רגע אחד בלעדיו, ורגע אחד בלי אוויר אדם מת, אז יש אותו בכל מקום, בכל עת, בכל שעה ובלי ממון. תאר לעצמך שכדי להתחבר לבלון חמצן אתה צריך 10 שקל, כמו להדליק בו את המזגן. מה עושה בן אדם? אין לו אוויר. הוא מחפן? אין לו שקלים, הוא השאיר את הארנק בבית. מת. מה? אין דבר כזה. אוויר 24 שעות ביממה בלי כסף. למה? כי אין זה החיים שלנו. אומר הספר אוהל משה, אומרים חז"ל, מה אלה בחינם, הפתוירו בחינם, שלא תחשוב רגע, אמרנו תוירו בחינם, אתה מוריד את הערך? חס וחלילה,
אני מעלה את הערך. אם תוירו היה עולה כסף, היית אומר שתוירו זה כמו זהב. טוב לי תוירו, אספיחו מאלפי זוב וכסף. והם חז"ל אומרים, נכון, שהתורה יקרה יותר מאלפי זהב וכסף. כי כבן אדם צריך בלון חמצן, הוא ישלם כל הון בשביל זה. אז ודאי שזה מאלפי זהב וכסף. אבל התוירו בחינם, לא הפשט הוא בחינם לגבי הערך שלה. התוירו היא כל כך חשובה כמו חמצן. ואוויר לא עולה כסף, ואוויר נמצא בכל מקום. אומר הקדוש ברוך הוא, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אומר רב חיים מוולוז'ין, רגע אחד שהעולם בלי תורה, מה קורה? העולם נחרב. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אין רגע אחד בעולם בלי תורה, שבארץ ישראל נהיה 4 לפנות בוקר, בארצות הברית נהיה 8 בערב, אז כולם חוזרים מעבודה. שכאן נהיה, באוסטרליה מתחיל להיות יום. שלא יהיה רגע אחד בלי תורה. למה? כי התוירו בחינום לומר לך שהתורה היא החמצן שלנו. אם התורה היא חמצן, אז ממילא מובן הכל. עולה הלל למעלה ומסכן את עצמו. אומר, אדוני, בשבילי זה חמצן. אמר רבי טרפו לרבי עקיבא, הפרש ממך כפרש מן החיים. אני, אמר רבי עקיבא לפפוס, אני בלי תורה, אני מת. אומר יבץ, אם אני לא לומד, אני הולך בנסיסי שאול. אין לי טעם בחיים. יוצא שכל זה בא להסביר לנו כיצד עלינו לראות מה זה התורה הקדושה. מה אנחנו מקבלים בזה שמחדשים מחדש, כל פעם מחדש את קבלת התורה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. כי הלל הזקן אומר במשנה באבות, הוא דלא מוסיף, מה אומר? יסף. הוא אומר את הממרה הזאת. יום אחד, יום אחד הוא מדבר. לא מוסיף יסף, הלך מן העולם. למה? זה מה שהוא רצה ללמד אותנו לדרות, שנבין שהכל חמצן, שהתורה היא חמצן שלנו. זה המסר של, זה המסר של הלל הזקן. אם ככה רבותיי נוכל לסכם, אם ככה אנחנו עכשיו שואלים הפוך על הפוך, שאלנו ככה משפילים את כבודה של תורה שאומרים תורה בחינם? תראה דוד המלך אומר טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, כל חפציך לא ישבו בה. אומרים תורה בחינם זה המעלה הכי גדולה, כי אפשר רגע אחד בלעדיו. אז איך אתה עושה לי שוויון? טוב לי בלון חמצן מאלפי זהב וכסף. טוב לך בלון חמצן מאלפי זהב וכסף? בלון חמצן זה החיים, זהב וכסף זה מותרות. מה אתה שם לי בכלל לנקודת המשוואה? טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף? אלפי זהב וכסף זה דבר שהוא מותרות, זה חמצן. אומר הספר אותרות התורה, זה בדיוק הפוך. אומר דוד המלך, ישנו בן אדם שמפזר אלפי זהב וכסף להחזיק אברכים שישבו וילמדו. תגיד הבן אדם, שמע, מספק בלוני חמצן ל-50 אברכים. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב לי תורת פיך. כשאתה יושב עם עצמך שעתיים בדף היומי, אני מעריך את זה יותר מאשר החזקה של 50 אברכים. למה? כי כאן אתה מחבר חמצן לעצמך, וכאן אתה מתדלק לאחרים. בזה שאתה תורה שפיכו, בזה שאתה לומד, זה המעלה העצומה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נחזור על מה שהזכרנו בשבוע שעבר, בעזרת השם ביום חמישי, יום חג השבועות הוא יום הדין של תורה. צורת הבקשה שלנו בתורה צריכה להיות הבקשה של נתניאל בן קנז. ריבונו של עולם, אני רוצה ללמוד. ריבונו של עולם, אני רוצה חברים טובים. ריבונו של עולם, אני רוצה לדעת את התוירו. ואם לאו, אני הולך בניססי שאול. להגיע להרגשה שרבותיי, בלי תורה אין לנו חיים. זה היום הגדול ביותר, כמו שהבאנו בשבוע שעבר בשם השלה, בשם התולעת יעקב. שהקדוש ברוך הוא דן כמה חלק נקבל בתורה, הקדוש ברוך הוא דן כמה ילדים יהיה להם טעם בתורה, כמה צריכים להתפלל על זה. הדור הזה עם כל פילי הטכנולוגיה שבו, אנשים מאבדים טעם, ילדים מאבדים טעם בללמוד. נבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן חלקנו בתורתו, ונזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.